אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. כן, זה כל הזמן היה. חזר על עצמו בלי סוף. פי, תכפן, שרוצה להיות רכלת זמן, חולף, והוא אינו גדל. חבר'ה, בואו, בואו אחריי, כבר לילה מאוחר, צריך ללכת לישון. אהבה יש באוויר, התגשמות חלום, לאוהבים, לא זוכר את המילים. יש לי ראש, יש לי ראש, אין כמוני אך בראש. סל הגדול, למדגול, למדגול. איך קוראים לך? אטיאס? כן? יום הולדת לאטיאס, יום הולדת שמח. האם את... פוני קטן, היכן אתה פוני? משהו התגשם היום. משהו כזה, נכון? וגם מאוד כזה. פוני אכפת לי. כל כך נחמד להיות דובון, אכפת לי. אני הייתי דוב קוטר. דוב קוטר באמת הדמות הכי אהובה עליי, בלי קשר. היה מתוק. כל היה אומר, אוי, אני חושב שירד גשם. פיטר פן, שרוצה להיות רכלת זמן, עולף, והוא אינו גדל. פיטר פן, מקרן אורפיה של רוסטר, פיטר פן, ופיטר פן. מי רוצה לעוף איתם לעוף ביחד אל שמעו שום מקום, למה אתם לא שרים איתי? אנחנו נהנים לי, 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 אנח